טוב, אז ג'ן מכינה לנו עוגת מייפל. אני מתה על עוגת מייפל. זו עוגה די פשוטה, לא? כן, זה כמו עוגת בית כזאת. אבל זה ממש טעים. יש לנו גביע של שמנת מתוקה. לפי המתכון 3 שקיות של סוכר וניל, אבל אני לא באמת שמה 3, אני מסתפקת בשקית אחת. יש גם סירופ מייפל שעוסקים מעל, אז אין באמת צורך, זה יוצא נורא נורא מתוק. כוס סוכר, כוס קמח, גם קמח תופח. ובגלל שזה לא קמח תופח, אז את שמה שקית אבקת אפייה? כן. חצי כוס שמן אמרת? כן, חצי כוס שמן. ושלוש ביצים בטמפרטורת החדר. באמת שאלה כן קרים קצת, אבל חיכיתי איתם לסוף. באמת מה זה משנה? כנראה משהו בברכם, איך שזה מתערבה, את יודעת. עכשיו אנחנו לוקחים, אפשר תבנית מלבנית גדולה יותר ואפשר שתיים קטנות, אני מעדיפה שתיים קטנות. טוב, החלטתי בכל זאת לאחד, זה מרגיש לי קצת מעט כי זו עוגה שהיא לא מאוד תופחת, אז אני בסוף כן מאחדת. אבל בלי קשר, מי שרוצה יכולה להכין אפילו כמות כפולה, וכן שהספיק לשתי תבניות. ולקישוט, ניקח את זה מלך. זה עובד עם כל דבר, אפשר פקנים, אפשר שקדים, יש שקדים שכבר מגיעים פרוצים. לי יש בבית אגוזי מלך, אני לא רכשתי מצרכים במיוחד, זאת גם ממש כלילה שאני מכינה בדרך כלל ממה שיש בבית. עכשיו, אני פחות אוהבת לשים אותם בגודל המלא, אני אוהבת לחתוך אותם קצת, לקצוץ אותם. אז לדעתי זה סבבה, לדעתי זה מספיק. עכשיו אני פשוט לוקחת אותם ומפזרת מעל. יו, יצא לי קצת הרבה. אז 120 מעלות, משהו כמו חצי שעה 40 דקות, תלוי בתנור שלכם. טוב, אז אחרי שסיימנו עם עוגת מייפל, שהיא עכשיו בתנור, תכף נמציא אותה ונראה לכם. אנחנו מכינות עכשיו, זרה, אנחנו מכינות, ג'ן מכינה, אני מצלמת. מכינות עכשיו ניוקי עם שמנת ופטריות וארמונים, נכון? כבר אני אראה לכם את כל המצרכים, ג'ן פה... אוי אוי אוי, אופס. אופס. ג'ן פה חתכה הכל, אז אנחנו ככה מכינות מראש וכבר נראה לכם את כל התהליך. תקשיב, זה יוצא, מה זה טעים? היא הכינה את זה פעם קודמת, בבלוג, לא צילמתי לכם בבלוג הקודם, בפעם קודמת שהייתי אצלה, וזה היה מושלם. אז נכין עכשיו ביחד, כי פעם קודמת שהעליתי את הארוחה אחרת שעשיתי, אז ביקשתי מתכונים, אז אמרתי דווקא אני אכניס את זה משהו כזה שהיא מכינה, ונגיד לכם את המתכון, למרות שבאמת זה לא משהו שהוא מסובך מדי בתכלס, אבל שתראו, ואם בא לכם גם להכין, אז תאכלו גם. אז מה יש לנו פה, ג'ן? פטריות. פטריות בערך 4-5 יחידות, לפי הטעם, לפי העין. זה פטריות פורטובלו? לא יודעת, זה המיקס הזה שיש בסופר אחד ליד השני. פצצה. 30 שקל. פה יש ארמונים. שתי חבילות. שתי חבילות ארמונים. בצל גם. חצי בצל. חצי בצל. די גדול. אוקיי. ושמנת לבישול כמובן. כמה שם? 9%. ושור, שור. עכשיו אני הולכת לשים את כל השור הזה. סתם, גם את הולכת לשים. שתי שיניים לפטריות, ואז אם יהיה צורך אני מוסיפה לשמנת עצמה. ויש לנו את הניוקי. התחלנו פעם קודמת את זה של שופרסל, ממש סבבה. לא התחלנו להכין, וכמובן שבטיימינג מושלם, קימוש התעורר. קים, בוקר טוב, חיים שלי. טוב, השמן חם, אני מתחילה מהבצל. ברגע שהבצל מציב, מוסיפה את הפטריות. כמה?
כרגע זה נראה הרבה, אבל מי שעובד עם פטריות ומכין פטריות, אז הן בעצם מצטמצמות ככל שהן מבשלות. המים כמעט רותחים, אז המלחתי אותם. שמתי קצת פחות מכף של מלח, וזהו, ואני אבשל אותם, אני אצנן, ואני אותי יחכו לרוטב. ואני מערבבת כדי שלא ידבקו אחד לשני. נפרק את הטלה שכן. ואני פה עם כימוש! כימוש כמה נודניק, הוא לא רוצה לרדת מהידיים. חיים שלי, כן, הוא... הוא מסתכל על הפטריות, כן? גם ישן רק חצי שעה. עכשיו אני רואה גם שהפטריות פה ממש התחילו להתפלסם. כן, זה השלב שבו אני מוסיפה מלח, פלפל, לפי הטעם. טוב, אז אני עוד כי מתחילים לצוף. אני מערבדת אותם בעדינות. אני אתן לכל הניוקי לצוף, ואז אני אוציא ואני אסנן. בינתיים הפטריות הצטמצמו לי לגמרי, אז אני מוסיפה את השמנת. נתחיל מגביע אחד, ואם יהיה צורך אני אוסיף עוד גביע. בינתיים אפשר לראות שהניוקי כבר צפים. מערבב אותם בעדינות, אני מביאה להם ממש ממש עוד דקה ואני מוציאה אותם מתוך המסננת שכבר הכנתי בתוך הכיור. טוב, נראה לי שאני כן מוסיפה לפה עוד קצת שמנת. זה השלב האחרון, אני מוסיפה את הארמונים. זה ארמונים שהם כבר תלויים ולכן הם בסוף. מולטי טלנט, חיים שלי את. טוב, אז זה ניוקי מוכן, רק נשאר לשים פרמיז'אן, נכון? זה מה שעושה את כל ההבדל. באמת שכן. ימי. עוגה של ג'ן מוכנה, ימי. עכשיו את הולכת לשים מייפל. העוגה יצאה מהתנור ממש עכשיו. כל עוד היא חמה אני לוקחת קסם ומזלג וממקבת מלא מלא חורים. ואז לתוך החורים בעצם יוצקים את המייפל והוא מחלחל לבפנים של העוגה. ימי. ונספג ממש ממש טוב הטעם. מישהו פה רוצה לאימא שלו או לעוגה, אני לא יודעת. עוגה, הוא רוצה עוגה. הרבה חורים את עושה. באמת, כמה שיותר זה יותר טעים. מלא מלא חורים. נתנים לשפוך את המייפל. אפשר עם סכין, אפשר עם כפית, מה שנוח לכם. מתחילים לשחק עם המייפל. והוא מתחיל להיספג בתוך הבצק. מתחילה להוסיף ככה נקודתית, אפשר לומר. מאוד קשה כי אם להחזיק אותך ולצלם. אפשר לראות ששום דבר לא נשפך לי לצדדים, זה ממש ממש הולך לתוך הבטן של העוגה. נראה ממש ממש טוב. אז הנה הניוקי שלנו, ימי, מלא פרמיז'אן. אני וג'ן עכשיו הולכות לאכול, כמובן כוס קולה, עוד קצת גבינה למקרה שאין מספיק, וגם קים קים הולך לאכול עכשיו ניוקי, כן יפה שלי. אתה הולך לאכול? הנה שמתי לך פה, תיטם. תיטם. תיטם? תיטם. אתה לא רוצה? ניתם. ימי.
בתיאבון, ג'ן, תודה על ארוחה שלי, אני בטוחה שהיא ממש טעימה. בתיאבון. יום שבת בבוקר, אני פה עם קימוש, כמו שאתן שמות. אמרתי לאחותי שתלך לישון קצת, ואני פה איתו. שמתי... רציתי לשים חדשות, אבל מסתבר שבשעות האלה בבוקר יש פוקימון. וקימוש פה משחק. סתם, אבל האמת שקפצתי לפה כדי להגיד לכם שנראה לי שאני אסיים פה את הוולוג, אז אני ממש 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 מקווה שנהנתן. אם נהנתן ואתן חדשות פה, שאתן עדיין לא רשומות, אז תירשמו לערוץ, אני יותר מאשמח. תשאירו לייק ותגובה, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.